מוזמן, שחור או לבן, שנה את הגישה, היא אומרת נצא למרדף, מקצב מטורף, רואה את החיים קצת אחרת. עזוב חתונה, שמלה לבנה, חבל לה על הכסף, עם כל הכבוד ויש לה כבוד, היא רק רוצה לרקוד, אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לרקוד, איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד, דמי החוף של מיקונוס עד החוף של מוש, עליה לבן, תחשוב על מחר, היא רק רוצה לרקוד. תיקח הלוואה, תקנה לה דירה, זה לא מעניין, היא אומרת שגרה זה פסה, אז אל תנסה להיות כמו כולם היא אחרת. יש פעם אחת, חיים פעם אחת, זה לא חוזר היוני, תן לה כבוד, היא פיצחה את הכל, היא רק רוצה לרקוד, אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לרקוד, איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד, מהחוף של מיקונוס עד החוף של מוש, עליה לבן, תחשוב על מחר, היא רק רוצה לרקוד, אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לרקוד, איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד, מהחוף של מיקונוס עד החוף של מוש, היא רק רוצה לרקוד. זה עושה אותה סקסית, עושה אותה יפה, עוצמת העיניים, רוקדת יחפה, עושה אותה סקסית, עושה אותה יפה, עוצם את העיניים, רוקדת יחפה, רק לרקוד, רק לרקוד, רק לרקוד. חברים יקרים, אנחנו יושבים פה במגדל שמס, אוכלים כנאפה, אווירה חבל על הזמן. שעתיים לפני המפגש עם אדון עריידה, הנה הכנאפה. אתם יודעים איך היא טעימה, איך היא מתוקה, איך היא כיפית. אני לא יודע, יש אנשים שרוצים שיהיה להם כל הזמן מר, אז שיאכלו מרור. אנחנו אוכלים כנאפה. הצענו, ביקשנו, יש דובדבנים ויש הכל, אננסים ובקלאות והכל. ביקשנו, בואו, תהנו. אתם חושבים שימים כאלה חוזרים, יש לכם טעות. אז תשארו איפה שאתם ואל תהנו. על כל חל, אני נותן לכם את ההסרטה בערב, את שיא הערב בלילה אצל עריידה. כרגע אנחנו במגדל שמס, נהנים. לחיים. הנה החרמון מולנו. يا سلام حرمون אוכלים כנאפה, הסוכר עולה. لا تحبش شيلك עכשיו אין شيلك لا حما ولا جنب حمار ما حبش شيلك تجي لي تحية بتعرف شيل شيلك تاني انما اعرف شام تجي شيلك اه يا حمار بقى ما بصير تنوامن يبقى يمزل شيل اخر يسو عديم لنو كخبي مرام لا هما شي حلام عيل تميدي يا عيل شيل العالم لوني بارد عمدني على البما بشر لخيم يا الشمال عيل تميدي يا عيل شيل מצב רוח שפתאום עולה כל המצב רוח בגלל הצנגלה שחטה ועוד שחטה לפתע מתגלה מין עולם חדש בגלל הצנגלה נפגשנו בשכונה כל החברים מוציאים סיגר
יאללה, אדרוד. חבר'ה, ערב טוב. תודה רבה ללטיף עריידה על המאמץ ועל הגיבוש, והוא עשה מעל ומעבר בשביל לכנס אותנו הערב פה. והנה באנו ונפגשים עם חברים ותיקים מאוד שלא נפגשנו 40 שנה. הכל זקוף לזכותו של חבר אחד יקר, לטיף עריידה, שעושה את כל המאמצים שהקבוצה הזו לא תתפרק, למרות שהתפרקה, הלכה לאלף עזאזל, אבל מה שנשאר, אנחנו שיריד הפלטה פה עם חברנו מנו יעקב, שבאותה הזדמנות גם אנחנו רוצים לברך אותו. בעזרת השם הוא ייבחר להיות ראש המועצה של שלי או שלו? שוהם. של שוהם. בעלי ושלו הבטחנו בזמנו הרבה את היישובים ההם ברמאללה, נכון? טוב, אז שיש ראש מועצת שוהם, אנחנו ניתן לו את כל הכוח האפשרי, כל החברים. ובאותה הזדמנות אני רוצה לברך את אחינו היקר, לביב עמרן, שהרבה זמן לא ראינו אותו, והיום אנחנו רואים אותו, מאושרים לראות אותו, שהוא יושב איתנו, כי זה לא מובן מאליו, אחרי מה שהוא עבר, שהוא יהיה איתנו פה. ועל כך אתה איש חזק, לביב עמרן, ותמיד היית חזק, ותשאר חזק, וקח מאיתנו כוחות, ותהיה חזק. מה עם חנפת? יש לכל החברים, אני מודה לכם על הערב הזה, וללטיף עריידה, זה שלא התייחס אלינו בהתחלה, אני לא יודע למה, אבל לא חשוב, מחלים לו. לחיים. אבל מה עם פארז? מה עם פארז? פארז היום היה כל היום בבית חולים עם אשתו. גם אני. שאני יושן היום איתו. כי בשבילך ליבי נברא, את האש אל תכבי, כי אותי תאבי, תני תקווה. נחפש מת עליך אחי. כל יום כזה הוא יום לפני עצמו. תהיה בריא. תראה איזה סבבה, תראה איזה כיף, תראה איזה תענוג. חברים אוהבים אחד לשני, סבבה, יושבים, חוץ מאחד שלא נספר. בזכותי אתה פה, מה? אני קבעתי. מה קבעת? אני אמרתי לך מתי לעשות. ואתה, אני ראיתי, אתה אומר מילה, אני ישר. גם אתה אמרת קפצתי. נכון. אין לי חילוקי דעות. יאמר לזכותך שאני ואתה חברים טובים, אוהבים אחד את השני. עד אמר. כן, אבל היום אתה לא משנה. לא, היום. אין סיכוי באמת. אין סיכוי באמת. אני בטוח. אומר לו היום, חברים טובים, רק היום אתה לא צ'מפו. בטח היא יודעת איפה העקבות של המחבלים, כי היא מסתובבת, זקנה. אמרתי לטייס, תנחת, אל תבריח לה את העזים, תנחת רחוק, אני אלך לדבר איתה. יש לי גם את התמונה שלה, מישהו צילם אותנו שם, לא יודע, היה איתנו עיתונאי, אני לא יודע, עיתונאי של הצבא, עבד עם הצבא, פשוט הוא היה מותר לו להיכנס עם הצבא, אני פשוט לא זוכר את השם. נהיה ראש עיריית רמת השרון אחר כך. ראש עיריית רמת השרון הוא היה מנכ"ל שלנו במועצה. איך קוראים לך? ברזני? לא, ברזני היה ברמת גן. מה פתאום ראש הוא היה עיריית? כתב צבאי. כן, הוא היה מנכ"ל שלנו, איש נעים הליכות, איזה איש נחמד, נעים הליכות. היה איזה שנה מנכ"ל ועזב. הוא היה במרדף הזה והוא צילם. בשביל זה אני אומר הוא צילם. הוא היה במרדף הזה. בקיצור, אנחנו נוחתים ליד העדר. באמת העדר לא ברח. אני הלכתי ברגל לבד לזקנה וישבתי איתה. התחלתי אני ככה את השפה הבדואית, דרך אגב אני דובר בדואית, אפילו בסלינג לא יכולים לזהות שאני פשוט, איך אומרים, אני
אהבתי לכתוב גם בדגמים בדואים, ואמרתי, השפה, אני חייב ללמוד את זה ברפק. ערב טוב חבר'ה, ערב שמח, מג"ב ירושלים, מג"ב שנת ה-80, חברים פה מתארחים אצלנו במרר, ראש הצוות סבח אליהו והגדול שלנו עמנואל. חברים, אני לא רוצה להזכיר את כולם בשמות, זה ייקח הרבה זמן. פארס הקשיש שלנו הוא המוהל של כולם, זה בסדר. אז שיהיה לנו ערב שמח ונתראה ונמשיך בהמשך הערב. שיהיה לנו ערב שמח לכולם. עוזי כפרה עליך יורם. אהלן, הנה לביב, חבר של כולם. הוא מאוד שמח לפגוש כל החבר'ה. חבר'ה, זה לביב עמרן, שאתם זוכרים אותו. סבח יספר אחר כך. חברים, עלו מעבר בשביל לכנס אותנו הערב פה. והנה באנו, נפגשים עם חברים ותיקים מאוד, שלא נפגשנו 40 שנה. הכל זקוף לזכותו של חבר אחד יקר, לטיף עריידה, שעושה את כל המאמצים שהקבוצה הזו לא תתפרק. למרות שהיא התפרקה, הלכה לאלף חזאזל, אבל מה שנשאר, אנחנו שיריד הפלטה פה עם חברנו מנו יעקב, שבאותה הזדמנות גם אנחנו רוצים לברך אותו. בעזרת השם הוא ייבחר להיות ראש המועצה של שוהם. שלי או שלו? של שוהם. בעלי ושלו הבטחנו בזמנו הרבה את היישובים מרמאללה, נכון? טוב, אז שיש ראש מועצת שוהם, אנחנו ניתן לו את כל הכוח האפשרי, כל החברים. ובאותה הזדמנות אני רוצה לברך את אחינו היקר, לביב עמרן, שהרבה זמן לא ראינו אותו, והיום אנחנו רואים אותו, מאושרים לראות אותו שהוא יושב איתנו, כי זה לא מובן מאליו, אחרי מה שהוא עבר, שהוא יהיה איתנו פה. ועל כך אתה איש חזק לביב עמרן, ותמיד היית חזק, ותשאר חזק, וקח מאיתנו כוחות, ותהיה חזק. תודה רבה, תודה רבה. ולכל החברים, אני מודה לכם על הערב הזה, וללטיף עריידה, זה שלא התייחס אלינו בהתחלה, אני לא יודע למה, אבל לא חשוב, מחלים לו. לחיים, לחיים. כפרה עליך סבח! פארס היום היה כל היום בבית חולים עם אשתו. ערב טוב, לבריאות לכולם, חברים. חי, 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 בשבילי, עולה! לי, לי. לי, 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 לי. לחיים, שמח. איך הוא ירקוד? אין לו איפה اضرب احري حاي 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 لي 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 איזה יפה, איזה שמח. הרי כל הכבוד. נו. אני חי, חי, חי בשבילי. תלי וכנפה, יאללה. חי, לבעדי, יאללה, סבח. חי, חי בשבילי. יו, יו, יו. חי, חי, חי בשבילי. אני חי, חי, חי לבעדך. חי, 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 שמח.